עד לכיבוש הגרמנים גרתי עם סבא וסבתא ועוד אחות של אמא הכי צעירה. הם כולם דיברו יידיש, ואני איכשהו למדתי להבין ואחר כך גם לדבר. הם היו דתיים, מסורתיים. כן, סבא הלך כל שבת לבית הכנסת, וכל יום שישי אמא בישלה דגים, גפילטע פיש, סבתא גם. ואמא שלי היה לה שירים ביידיש, וזה היה ככה. Sie gewähn ahin mit a Huhn. Der Mann sich halb zu un. Sie gewähn a Kuh mit a Kalb. Der Mann sich schon halb. Sie gewähn a Katz mit a Moos. Der Mann sich los zu Hause. הייתה תרנגולת ותרנגול, וככה מתחיל הסיפור. והייתה פרה ועגל, והסיפור כבר חצי. והיה חתול ועכבר, והסיפור נגמר. אבא שלי התחיל להיות סוכן של מכונות כתיבה. הוא נסע לכל מיני מקומות. אבא שהיה חוזר, אז היה שמחה. אבא היה במסעות, ולהביא להראות את המכונה וזה. ואחר כך זה היה אצל יהודי שהיה עשיר כזה, שהיה לו בית חרושת לריבות ולחמוצים, מלפפונים חמוצים וכאלה. ובשלישי זה היה פולני, שהיה לו בית חרושת למנה חמה, שקיות, מרק בשקיות. ואבא הכיר אנשים בכפרים, הוא הכיר אותם בשביל העסק הזה. ואיפה שיש סוכר חום, איפה שכל מיני דברים, צמחים, שצריך בשביל המרקים האלה. והוא היה עושה את העסקה, והפולני היה משלם לו אחוזים, כמה שהסחורה עלתה. הוא היה פולני הגון מאוד ועשיר מאוד, אריסטוקרט כזה, מהנדס. זה היה המלאך שלנו, הפולני הזה. כשהייתי כבר בת 5, וכבר גרנו אצל הדירה של סבא הגדולה, התנסיתי באנטישמיות. לא רחוק איפה שגרנו, זה היה לוויסלה, לנחל הוויסלה, פלאז'ה, ואפשר היה ברגל, לא כל כך קרוב, אבל אני לא כל כך אהבתי ללכת, אבל הלכתי עם אמא, והגענו לוויסלה. וכבר הייתי עם תחתונים, רק לא היה לי בגד ים עוד. ואמא הייתה בבגד ים כזה מצמר, כזה סגור הרבה. וחול ויפה והנחר. פתאום באו בריונים כאלה, צעירים עם מקלות, והרביצו פשוט, ואנשים בפניקה בורחים להגיע הביתה רק. אז זה כבר ידעתי. אחר כך היה פארק טראוגוטה. הלכנו לפארק הזה. יום אחד אי אפשר ליהודים להיכנס לפארק הזה יותר. כן נסענו פעמיים או 3, שאמא הייתה מזכירה בקתה כזאת מעץ עם מרפסת, והיינו שם חודש או לפעמים חודשיים אפילו. אבא היה בא לשבתות. בפעם האחרונה שהיינו שם, זה היה קיץ 39. ואנחנו צריכים לחזור לוורשה. יש כבר באוגוסט גיוס לגברים מגיל 21. אנחנו מגיעים לתחנת רכבת, אי אפשר להיכנס לרכבת. רכבות מלאות בגברים ששולחים אותם לחזית, לצבא. בוורשה פניקה. אנשים חוטפים קמח, סוכר, וכבר מלמדים לדבוק ניירות על השמשות, ואחר כך גם לעשות נייר שחור שהאור לא יראה בחוץ, ומתחילים ניסיונות, וכבר צעקות, ששם רואים את האור, זה בוגד, שם הוא רוצה לסמן לגרמנים שיפציצו. צרחות כאלה, כל פעם נדבקים למישהו שהוא הבוגד.
וכל זה בינתיים לניסיון. ואז 1 לינואר, ספטמבר, המסרשמיטים, להקות של מסרשמיטים כבדים מעל הראש שלנו, נמוך, נמוך, נמוך על יד הגגות, ופצצות נופלות, ובתים נרסים יחד עם האנשים, ואף אחד לא מציל, ואף אחד לא מכבה את השריפות. יש צבא, החיילים יושבים, הם יושבים פשוט על הכביש, על המדרכות, הסוסים מתים מהפצצות, מהרסיסים שלה, ואנשים חוטפים בשר מהסוסים ולאכול את זה, ואין מים. ומרי כל הזמן מסתכל איפה נופלות הפצצות, באיזה קטע של ורשה. אנחנו בורחים לחדר המדרגות למטה, כי אין פה שום מרתף, שום דבר איפה שאפשר להתחבא מהפצצות, אז רק הקירות של המדרגות. אז שם עמדנו, והבית רעד כולו, כל הזמן ממול היה בית גדול, עם בית קולנוע היה ממול של הבית שלנו. אז שם, כל פעם שם פצצות, הרבה פעמים, זה היה בניין קטן, ושם גדול כזה, וכל פעם ששם נפלה הפצצה, אז רעד חדר המדרגות שלנו, ואני רק התפללתי שזה לא ייפול עלינו, באמת, בפולנית. וביום כיפור, בערב, היו כל הזמן הפצצות. סבתא הדליקה נרות, אמא הדליקה נרות, והתחילו לפקוד, להתפלל ולפקוד. והתחילו לפתוח כל המאכלים שהיו שומרים לזמנים רעים. למשל דובדובנים ששמו בכאלו זכוכיות וזה. הכל הוציאו לאכול. אבל אם נשאר בחיים, אז זה יסולח לנו. ואם לא, אז לפחות נאכל את זה. ופתאום באמצע הלילה, אבא מעיר אותי, כולם כבר קמו, באמצע הלילה, כל הרחוב שלנו בוער. כל הרחוב. מהר, מהר, אני אפילו לא הספקתי נעליים. אבא שם את הנעליים שלי לכיסים של המעיל שלו. הוא לקח את המעיל, לקחו כל מה שהכי יקר, מה שהכי... הוציאו סדינים כאלה מגועצים, כאלה יפים, עם סרט כזה. עכשיו הוציאו את זה ושמו בסדינים קצת כלי מיטה, קצת דברים. ועשינו ככה חבילות, מרק עמד בחוץ, חילק בפנים, זרק לו את החבילות האלה, וככה עזבנו את הבית, והגענו לרחוב אחר עם כל החבילות האלה, שם היה מרתף, שזה היה בית של חבר טוב של מרק, לא רחוק כל כך מהרחוב שלנו, ושם נשארנו. שם נשארנו. ההפצצות האלה היו 3 שבועות, יום אחרי יום, ואז פתאום שקט. שקט של תפוסה. כלום. מת. אנשים יוצאים החוצה לכביש. לכבישים. אנחנו גם עם החבילות האלה יוצאים. יש בית ברחוק בוורשה, איפה שהבית הכפרות היהודי. שמה הייתה משפחה של אשתו של הדוד הזה, והגרמנים נכנסו. ראיתי אותם. יצאנו החוצה, הם צעדו עם טנקים, משוריינים, ורשה בוערת, בתים הרוסים, חושך בערב, בלילה, והם חוצפה כזאת, יהירים כאלה, רצח, זה היה מוות במדים. ככה הם צעדו, והם שרו, וזה מתחיל. דבר ראשון,
הם עושים קודם כל שעת עוצר, 7 בערב, אף אחד לא יוצא החוצה, לא פולנים ולא יהודים, אף אחד, זה גטו, גטו לא היה שנה. אז הם ארגנו יודנראט, ועד יהודי, שזה היו אנשים כאלה ציונים ואנשים אינטליגנטים, חשובים. וקצת יותר מאוחר משטרה יהודית, שנקרא אורדנונגדינסט. ליהודים אסור ללכת לבתי ספר, ליהודים אסור לנסוע ברכבת, כל יהודי מגיל 12 צריך ללכת עם סרט לבן ומגן דוד כחול, ושזה יהיה ברור וגדול ולא מקומד. כל הדברים האלה, מי שלא יעשה אותם, עונש מוות, עונש בתלייה, עונש בעירייה, כל מיני עונשים על לא כלום. מתחילים גם לתפוס יהודים ברחוב עם הפיות, עם הדתיים כאלה, ולחתוך להם ולשחק עם זה. ודברים איומים, קוראים להם את הזקנים ביחד עם וזה מספרים, הכל מספרים. ואנשים גם, הרבה אנשים אין להם איפה לגור, הבתים נהרסו, נשרפו. כעבור איזה 10 ימים, אמא מצא חדר, ובחדר, בדירה שגרנו, בכל חדר גרה משפחה אחרת. חדר אחד גרה אישה אחת בודדה, שהיה לה בנים בארץ ישראל, אני אף פעם לא הלכתי לחפש. היא הייתה לבד בחדר אחד, ובחדר אחד הייתה משפחה עם בת, שנהייתה חברה שלי טובה, ארנה, בגילי, משפחת זיידמן, והם בחדר אחד, והרופאה שיניים, היא הייתה חולה, היא הייתה משותקת מהלם ההפצצות. מההתחלה היה בברשה בית חולים יהודי, ומרק ישר התחיל לעבוד בתור סטודנט, לעבוד בבית חולים. הוא רצה עוד להמשיך ללמוד גם, כי שם באים כבר פצועים, וכל מיני חולים, ומערב גם. אז הוא כבר הוא פחד שהוא לא יספיק ללמוד, הוא לא ידע מה מחכה לו. אז כסף היה לנו קצת, בזכות הפולני הזה, שאמרתי שאבא היה סוכן של המרקים שהוא עשה. הוא גם הציל את מרק, שאחרי שהוא ברח מהרכבת, אז הוא בא אליו. באוקטובר, שנת 40, דיברו שיהיה גטו, אז אמא שלי אמרה, אז יהיה לנו ביחד, אז היהודים יהיו בנפרד, יהיה לנו כמו מדינה שלנו. היא הייתה תמיד עם כאלה, לא לעשות פאניקה, אז נחיה, אז יהיה לנו משלנו הכל. יודנראט כבר יש, אז יהיה לנו גם מקומות שרק אנחנו, מותר לנו לגור שם. באמצע הרחוב המורנובסקה, חומה, אנחנו פה והפולנים שם, ואני רואה מהקומה השנייה של החדר שלנו היה 2 חלונות, ואני רואה את הרובע הפולני ואת הכל, איך שהם לבושים, איך ששם גם הכל בזול, הלחם, התפוחי אדמה, היו, ופה חומה, ויש בכל מיני רחובות, יש שער, ששם עומד ז'נדרמים, 2 ז'נדרמים גרמנים, ומבריחים תפוחי אדמה, לחם, בעיקר, עליהם, ויש שם שוטרים שרואים, שמגיחים ומקבלים מכות רצח ויורים בהם, גם הגרמנים לפעמים. אבל הם עושים את זה, ובזכות זה יש בגטו לקנות משהו גם, מההברחות האלה. ואז מרק אומר לי יום אחד, ברגע, ב7 בערב שמתחיל עוצר, את יושבת בחדר, את לא משחקת עם אף אחד, את יושבת בחדר עם מחברת ועיפרון, ואני אלמד אותך. אני מתחילה ללמוד את הכיתה ב', להמשיך אותה. והוא לומד אותי עד שאני מגיעה חומר של תיכון. ואני ככה בת 10, 11, 12. וכל פעם המון אנשים, מאז שיש גטו, נזרקו החוצה לרחובות, שוכפים משפחות שלמות במדרכות, ואנחנו, יש לנו את החדר, 5, ואבא מסדר בשביל סטרויבונס
את הסוכר החום, וסטרויבונס, הבית חרושת שלו, החלון, קרוב מאוד לחומה של הגטו, ובמקום כסף הוא נותן לנו מהסוכר, שועית, צבעונית, את יודעת, יש כזה, וזה במקום כסף, אנחנו מוכרים את זה, וחלק אוכלים. 22 ליוני 1942, מלא אנשים ברחוב לפנות בוקר, והשכנים פותחים את הדלת, ויש פלקטים, הדביקו פלקטים בחומות הגטו ועל חומות של המבנים, ואנחנו יוצאים החוצה לראות מה הפלקטים, מה כתוב, מה קורה, מה עשה קורה, המון אנשים, ואלה ששוכבים, המתים ששוכבים, ואבנים מסביב שלא מספיקים לפנות את הגוויות מרעב, מקור, מגשם, מתינוקות וידיים, עם עיניים נפוחות הפנים שלא רואים להם את העיניים. זה היום-יום של הגטו. ואז אנחנו יוצאים החוצה וקוראים את זה, שכל היהודים יגרשו מזרחה לעבודה. כולם. יחד עם הצו הזה שמגרשים אותנו, כולם מדברים, אחד מספר לשני, שיושב ראש היודנראט, אדם צ'רניאקוב, שהיה מאוד ממושמע לגרמנים, וששנאו אותו בגטו, עם שוחד, עם הפקידים שלו, עם הכל, התאבד. הוא לא הסכים לחתום על צו הגירוש הזה. אז הבינו שזה משהו נוראי. חזרנו מהרחוב, לבשנו את כל הבגדים, עוד סמלה ועוד סוודר ונעליים כאלה גדולות עד כאן. זה היה ביולי, בחום, 22 ליולי, ואנחנו מלבישים הכל מה שהכי טוב והכי יקר, והדברים לחורף, ושם יש הרבה קור, וגם בקיץ. אז לובשים את זה, ושהכל יהיה עלינו, וכבר הם חוטפים אנשים ברחוב, ובעגלה וסוס כזה, זה קרון עם סוס שסוחב את זה. לוקחים את האלה שמבקשי נדבות האלה, וכל מי שעובר, כל מי שעובר. אישה הולכת עם ילד, אז שוטר אחד אומר לשני, קח את הילד, אז היא כבר תבוא לבד. ותופסים, זורקים לה לעגלה הזאת, ומביאים לתחנת רכבת, שזה נקרא בגרמנית אומשלגפלץ. זה אומשלגפלץ, זה מגרש העברה. ובתוך מגרש של הבית ספר הזה מושכים פסי הרכבת, ולשם זה כבר קרוב לתחנה רכבת אמיתית, מזרחה לטרבלינקה. המילים האלה שהם כל תוכן החיים שלנו עכשיו, גירוש, סגר, אקציה, אומשלגפלץ, רכבת. 5 מילים שזה הכל. הם סוגרים רובע של ורשה. סוגרים זה אומר, באים גרמנים, אוקראינים, חמושים, ושוטרים פולנים ויהודים, וצועקים כל היהודים לרדת. מי שיורד, יורד. מתחבאים בעליות גג, במרתפים, מספים את זה, והם נכנסים לחפש. גם השוטרים וגם הגרמנים. הם יודעים את המחבואים. אמא החליטה שאנחנו הולכים לאחות שלה, שגרה ברחוב נלבקי, בקומה 5. היא חשבה שעד לקומה 5 הם לא יבואו לחפש. אנחנו רק צריכים איזה חושך, איזה חור, להיות עכבר, להיות חולדה. אני הייתי מקנה לחולדות ולעכברים, שלהם יש חורים להתחבא, ולנו אין. זה היה הרבה זמן. זה מתחיל ביולי וזה נמשך כמה חודשים, זה לא יום אחד. וכל יום, בהתחלה 5,000, 7,000, ואחר כך עד 15,000. יום סגר,
סוגרים את הרחובות הגרמנים. אקציה זה אומר שהם נכנסים, קודם צועקים לצאת, ואחר כך ברחובות האלה שהם עושים את זה, נכנסים לכל דירה, לכל מקום ומחפשים ומוציאים במשך שעות. ויורים גם. הלכנו כל פעם למקום אחר, וגם בלילה הם לא עשו את זה. בלילה כבר ראו כמה אנשים כבר אינם, ופה כבר היה אבא חסר, ופה היה חלקי משפחות כבר, ובכי, ובתחינות לשוטרים באומשלג פלץ, להביא כסף, יהלומים, להוציא את האבא לפני שהוא ייכנס לרכבת, להציל אותו, ומצילים אותו, ואחר כך תופסים אותו שוב, ואין לזה סוף, אין שום דבר בטוח, רק המוות, בכל מקום. ואנחנו כל ערב בדירה אחרת, ריקה כזאת, ואמא עושה אש, שורפת את הניירות, את המסמכים, את הספרים, ויש לה את הקמח בסל, אז היא עושה קמח עם מים, ואנחנו אוכלים את זה ביחד. וזהו. ואנחנו מתנשקים ומתחבקים כל ערב, שכולם ישנם, וכולם אוכלים את הדייסה הזאת שאמא מבשלת. ומחפשים בית אחר שעוד יש מרתף שלא גילו. ככה זה נמשך כמה חדשים. זה האקציות הגדולות האלה, שמ500,000 אנשים שהיו בגטו, נשארים 50-60 אלף, סוף אוקטובר. ואומרים לכולם לבוא לכמה רחובות שם, מילה ועוד כמה, ושם הם עורכים סלקציה, שבוע ימים, זה נקרא דוד ברחוב מילה. הם סגרו אותנו כמו בדוד, כמה רחובות ומלא צבא הגרמני, וחיפשו. ומי שהיה לו אישור הזה, זכות לחיות, עבר. לחילק הייתה חברה בגטו ורשה, ואהבה כזאת, והוא פגש אותה, והיא לקחה אותנו אליה. ומרק לחץ על חילק שהתחתן איתה, שלא ישנו ככה. לא היה כזה מאמין כמה שהוא רצה חוק. ושם היה שכן, איש לטיד, מבוגר, והוא קידש אותם, את חילק וחלה. כמו שלא רצו לשמוע על מרד, כשהיינו 500,000, ככה עכשיו המרד זה היה האידאל ל60,000 שנשארו. התחילו ללכת למורדים, מי שעוד צעירים יותר, וכולם לחפור בונקרים מתחת לאדמה. ניכנס, נחיה מתחת לאדמה, נכין אוכל, נכין צלינים ודברים כאלה, ומתחת לאדמה תגמר המלחמה, הרוסים שם הם יקפו מיחפור הגרמנים, ואנחנו נשרוד. אז אמא מצאה מקום שעושים את הבונקר, והיא קנתה את המקום בבונקר. בבונקר אני, אמא, חילק, חלה, זה אח שלי, חילק, מרק זה הגדול. מרק לא היה איתנו. הבונקר זה משהו כמו מבוך ארוך, מתחת להריסות של בית שנפצץ ב-39, בהתחלת המלחמה. מתחת לאדמה שמה, מתחת לבית הזה. והיינו הרבה אנשים, כמה עשרות, על דרגשים. היה מים בפנים בצינור, והיה חשמל עמום כזה, והיו שני מזגנים. אחד שיוציא את האוויר רע, ואחד יכניס אוויר טרי. ב-18 לאפריל 43, אני כבר בת 14 או 13, לא זוכרת. ומרק בא ואומר, בואו עכשיו תצטרפו לטור שלנו, ואנחנו עברנו לבונקר. באמצע הלילה, השומרים של המורדים התחילו להסתכל בדירות איפה שיש עוד מישהו, ומצאו אותנו, אמרו לרדת, הגרמנים הקיפו את כל הגטו, וזה מתחיל.
לרדת לבונקר. אנחנו נשארנו 3 שבועות בבונקר, עם קוביית סוכר ומים. בשבוע השלישית, המאוורר מוציא את האוויר מבפנים, והשני מכניס עשן. גילו אותנו פתאום, היא אומרת. הובילו אותנו לאומשלגפלץ. פעם האחרונה ורשה. פעם האחרונה. לאלפי אנשים, גם אנחנו. עוד לפני שהכניסו אותנו לכל הכיתות האלה, עמדנו בחוץ, ולא הייתה רכבת, ואז הם הוציאו מכונת עירייה לאמצע הכביש, ועמדו לראות בנו, כי לא הייתה רכבת. אבא מחבק את כולנו, ואמא מסתכלת לי בעיניים ורק אומרת לי, כל אדם מוכרח למות פעם. אנחנו נמות עכשיו ביחד, זה לא יהיה נורא. אל תפחדי. היא הסתכלה עליי, כל הנשמה שלה הייתה בעיניים שלה. אני חשבתי שזה כבר קרה, שאני כבר בשמיים, שכבר אין מה לפחד יותר. ואז הגיעה רכבת, ספירה. ואז היא הכניס אותנו לתוך הבית ספר. זה הלילה, ככה על הרצפה. יושבים ככה, ככה. וכל רגע בא איזה גרמני, איזה אוקראיני, כסף, תכשיטים. שפתאום נכנס אחד עם בקבוקים בידיים, ואומר שהוא יזרוק את הבקבוק. במי שזה יפגע, חייב יקום לתת לו כסף או תכשיטים. או גם וגם. לא רציתי לשמוע ולראות. אני שמעתי והכל, אבל ידעתי שפה עכשיו קרוב על יד הרגליים שלי, יקרה דבר נורא, ואני לא מסוגלת. וסתמתי את האוזניים, שמתי את הראש על הברכיים של אמא שלי, ולא שמעתי כלום. ואמא כיסתה אותי עוד עם הגוף שלה, הבקבוק לא יפגע בי. ופתאום אני רואה שהגוף של אמא שלי מעליי רועד בבכי עצור. היא אף פעם לא בכתה, אמא שלי הייתה חזקה. מה יכול לקרות? אני הוצאתי קודם את האצבעות מהאוזניים, והיה שקט ורק צליפות של שוט כמו שעון. הרמתי את הראש, זה היה חילק. הוא קיבל מכות רצח, שברו לו את המשקפיים, גם הוא לא אהב לי משקפיים. הוא חזר, כולו דם. ביקש מים, ואם היה בקבוק שמן בסל. לא היה. לפנות בוקר, הם שוב נכנסו לבניין, הגרמנים. הם כל הזמן היו שם, על קומה אחרת. ולצאת. אני לא יכולתי להגיע למדרגות, זה היה המון אנשים. אני פשוט נתליתי על האנשים, וככה נסחפתי אחריהם, ורק התחננתי שאני אכנס לאותו קרון עם אמא שלי, שאני לא אאבד אותה בדרך עכשיו. נכנסנו לאותו קרון. אמא נכנסה וחלה וחילק וחלינה. אנשים נפלו בכניסה לקרון, רמסו אותם, ירו בהם. אני נדחפתי פנימה. וכבר לא היה מקום, וצפתו לי את הרגליים, נשכו אותי, כי אני עמדתי על מישהו אחר ועל עוד מישהו אחר, וככה, ואי אפשר היה לסגור את הדלתות, כל כך מלא זה היה, ואז הם התחילו להרביץ באנשים שעומדים קרוב לדלת, וכולם נפלו פנימה. ואז היה עוד מקום והכניסו עוד אנשים. בקושי סגרו את הדלתות. גהנום. נפלתי. לא יכולתי לעמוד יותר. אנשים נפלו עליי. לא הרגשתי כבר כלום. היה לי טוב. כלום לא הרביד עליי, הבגדים הרבים, כלום. עד שפתאום מישהו נופל לי על הפנים, על הראש. התחלתי לחנק. ואז בכוח של חיה,
התחלתי לקרוא את עצמי, ואני הוצאתי את עצמי. קמתי. הורדתי את כל הבגדים, רק גופייה ותחתונים השארתי עליי. ועל הבגדים האלה היה לי מספיק גובה להגיע לחלון. על האנשים, על הבגדים. הוצאתי את הראש. אוויר. 2 גרמנים מתחת לחלון על מדרגה. לא אשר אחד מהם היה לי פה כשהוצאתי את הראש. לא היה אכפת לי. רק לנשום. רק לנשום. ועוד, אמא, לאן? לעבודה בחקלאות. ובכל מקום את חייבת להגיד שאת בת 17, כי הם לא צריכים ילדים. סוף סוף הרכבת עוצרת, וצריך לקפוץ מהרכבת. הגשם, בוץ, אנחנו מגיעים ללובלין, ומתנשקים ומתחבקים כולם. שאנחנו לא בטריבלין, כי אנחנו לא יודעים על מיידנק שום דבר. על אושוויץ ידענו כבר בשנת 41 בגטו ורשה. וכבר אמרו שלוקחים אותנו למחנה, ושלוקחים את הילדים ואת הזקנים ואת החולים. ואמרתי, אמא, אל תלכי אחריי שיקחו אותי. והיא רק הסתכלה עליי ואומרת, ואת מאמינה שאני אעזוב אותך לבד? טוב, אני ידעתי שהיא לא תעזוב אותי לבד, אבל אני לא יכולתי ללכת, וצריך לרוץ. ועוד ירו קרוב לידינו אישה אחת, והיא מתה, ואמא שלי הורידה מהרגליים שלה נעליים עם עקבים גבוהים, שאני ראה בת 17. חילק סחב אותי, ובסוף, תוך כדי הריצה הזאת, הוא שבר עקב אחד, כי הוא ראה שאני מתאבדת. נשאר לי מסמר ברגל. וכשהוא יצא לשבור את השני, הגענו למקום שהפרידו גברים מנשים. עצרו, וחילק אמר לי שאני אלך בכוחות עצמי, שאני לא ישן על אמא, כי היא תיפול ממני. עוד הוא אמר לי, אותך אני עוד אולי אראה, אבל את אמא כבר לא. הוא לא האמין שהיא תוכל לשרוד במחנה. הפרידו גברים מנשים, ואנחנו מגיעים למגרש גדול, גדרי תיל וצריפים מאחורי גדרי תיל האלה. ואמא אומרת, פה זה מקלחת, אנחנו נקבל בגדים אחרים, ושם בצריפים יביאו אותנו בצריפים, ואנחנו נעבוד, את תגידי שאת בת 17, ותקבל אוכל והכל יהיה טוב. התפשטנו ערומות, והיינו צריכים לעשות טור של 2-2. אז אמא מסדרת שאני עם חלינקה, עם הבת דודה שלי, והיא עם חלה אחריי. עכשיו אני יודעת למה היא עשתה את זה. כי היא ידעה שאם אני אעמוד איתה 2, אז אם ייקחו אותה, אז אני אלך אחריה. ואם ייקחו אותי, והיא תראה את זה, אז היא תצטרף אליי. אתם מבינים? זה הייתה סלקציה לגז. מי שמותר לו להיכנס למחנה, לגן עדן. אז אני הולכת עם חלינה, וכואבות לי הרגליים שאני לא מסתכלת על כלום. רק איך אני עושה עוד צעד אחת. זה כל כך כאב, המסמר ברגל, ופה העקב הגבוה. ואיך אני הולכת שהם שם על יד המקלחת לא יראו שאני לא יכולה ללכת. ונכנסתי למקלחת. הם יראו אותי. הייתי מאושרת. עכשיו אמא, אני אחבק אותה, אני אנשק אותה. את צדקת, את אמרת, עכשיו צריף. אמא לא נכנסה. הרגע הנורא ביותר בחיים שלי. לא האמנתי. היא מוכרחה להיכנס. עוד רגע. אני לא אשאל. אני לא רוצה לשמוע תשובה. היא מוכרחה לבוא. בסוף. חלה, איפה אמא? אמא איננה. אני אמא שלך עכשיו.
לא. זה כאילו נפלתי לתהום. אין שמיים, אין אדמה, אין כלום יותר. התחלתי להסתובב, כל הנשים האלה ערומות, עם בטן, עם ציצי, עם שערות, ואני עם העיניים, ואני מסתובבת רק, נימה ממי, נימה ממי, אמא איננה, בפולנית ככה. כלום, כלום. וקצת מים נשפכים, בלי שאני רוצה, זה טושים בכל מקום, הרבה נשים. ואז מופיעות הקאפו, ומכות, עם שוט, עם קרשים, לצאת על הגוף הרטוב, ותוך כדי שהם נותנים מכות ומקללות, הם זורקים בגדים. קטנים מדי, גדולים מדי. יש נשים גדולות, גבוהות, פתאום היא מקבלת בגדי ילדים, ילדות. והם מרביצים שהיא תתלבש מהר, שנלה. לי זורקים שמלת נשף שחורה, ארוכה, עם תחרה. אני לא רואה כלום, אני רק, איפה אימא? אימא איננה, זה שתי מילים האלה. וחלה שמה עליי, כמובן על הגוף הרטוב, ועכשיו כבר אין מגבת, אין כף, אין מסרק, אנחנו כבר, מחנה זה לא גטו. והיא כל פעם אמרה לי, חלילה, אל תסתכלי עליי, אני פוחדת מהמבט שלך. הסתכלתי עליה, כאילו, רציתי מהפנים שלה, מהעיניים שלה, להוציא את אמא שלי. היא הלכה איתה. ככה הסתכלתי עליה. מביאים אותנו לצריף, על הרצפה. אין דרגשים, אין שום דבר. 800 נשים. וחלה, קודם כל היא תופסת מקום על הרצפה, ומושיבה אותי ואומרת, תשבי, ותשמרי על המקום הזה. צריך ללכת מכות על חתיכת קרש, להתיישב. וככה צריך היה להיות בלילות. בימים אסור היה להיכנס לצריף, לשבת בכלל. מה שלא תעשה, אתה מוכרח להיות על הרגליים, לא לנוח חס וחלילה. הם מביאים דוודים עם מרק חם, זה היה מרק מסרפד. והם מביאים איזה 100 או 150, לא יודעת, קערות לקבל את המרק, שאנחנו 800. והיא הולכת להתקוטט לקערה, ואחר כך היא השיגה את הקערה, גם חלינה. היה לה כוח כזה, חזקה הייתה. היא גם משיגה את המרק. אי אפשר היה להשיג את זה גם, כי זאת שחילקה, דחפו אותה, והאנשים החזקות שתפסו את הקערות, דחפו את הקערות, כל מי שרק יכול היה להשיג סנטימטר מקום, והוציאו את המרק, ושפכו, ונכוועו ממנו. אני ישבתי, היא השיגה את המרק, והביאה לי את המרק, והיא הלכה שוב להיאבק בשביל קערה ובשביל המרק. אז לי כבר לקחו את המרק ואת הקערה ואת המקום על הרצפה גם. כבר לא היה לי כלום. אם לא חלה, אני לא הייתי שורדת שם יום אחד. ככה זה היה, בלילה, על הרצפה, מתחבקות. אין שירותים פה באושוויץ. יש ארגזים במיידנק עם 2 ידיות בכל צד, והארגזים האלה עומדים קרוב מאוד לגדר תיל מחושמלת, ומאחורי גדר תיל מחנה גברים, ומעל השומרים הגרמנים, לא פעם ירו לישבן בשביל לצחוק, לשחק, ולצאת 800 נשים, מ-800 נשים לצאת מסוף הצריף לדלת, אז אתה עושה ישר שלשולים עם דם. דזנטריה, זה תוך יום-יומיים. אז אתה בינתיים מלכלך את כולם בדרך, ועד שאתה יוצא שם, ואין לך כלום. היו קוראים, טוב שהייתה לי שמלה ארוכה כזאת, אז היה לי ממה לקרוא חתיכות ולהתנגב. והיו כאלה שתלו את עצמם, ממש ככה, זה היה כזה בלתי אפשרי.
מפקד בוקר, מפקד ספירה. מכות רצח לצאת מהצריף, דלת צרה. 800 נשים רוצים בבת אחת לצאת כדי לא לקבל מכות. מבינה? וצריך לעמוד בחוץ 5 נשים. אני רק שומרת לעמוד על יד חילה, או לפניה או אחריה, בחמישייה. רק הכי קרוב שאפשר. יום אחד, חילה כבר יצא, ואני רוצה לצאת אחריה, ועומדת בפניי גרמניה אססמנית, והיא לא נותנת לצאת. הלט. ואני בחוצפה הסתכלתי עליה ככה, מה פתאום? הרי צריך לצאת למפקד. לא אמרתי את זה, אבל זה הפנים שלי אמרו. וקרה לה משהו שהיא הסתכלה עליי עוד הפעם, מהראש עד למטה לרגליים. זו הייתה סלקציה רק על רגליים. מי שצולע עמדה משאית על המשאית ולגז. ואני צולעת. אבל יש לי נעל אחת על עקב גבוה ונעל אחת בלי עקב. והיא ראתה את זה. מהמבט החוצפני שלי, הביטחון העצמי, אז היא הסתכלה עליי עוד פעם. למה אני צולעת? והיא ראתה שיש לי נעל כזאת. הייתה לי כבר פצע גם מהמסמר, איפה שהנעל בלי עקב. אבל זה היא לא יכלה לראות. על זה גם אני צולעת. טוב, היא ראתה את הנעל והיא נתנה לי לצאת. ניצלתי. חילה, ישר לזרועות של חילה. וככה היינו ביחד, וככה היא הייתה עוזרת לי ועושה, והיא נחלשה יותר מהר ממני. היא לא יכלה לסבול את הרעב, את הקור. ואני הפכתי אימא שלה. נדחפתי למרק, אני נדחפתי לכל דבר. ואם לא הייתי הולכת פעמיים, מתגנבת, מסכנת, ואם לא הצלחתי, נתתי את שלי. הייתי נשבעת שזה מגעיל אותי המרק הזה, שאם היא לא תיקח ממני אני אשפוך. שהיא תיקח, ושהיא לא תמות. וככה אנחנו ביחד, והיא רזה יותר ויותר. ואז הם מתחילים משלוחים, סלקציות, ומשלוחים לדלל את מידן. הרוסים מתקרבים, יוני, ומתחילים לבחור למשלוחים האלה. במשלוח הראשון זה לא היה, זה הכי טובים, הכי בריאות, הכי נראות טוב. בשני, אני גם עברתי, וחילה לא. אז ברחתי. שאני יחד איתה, איפה שהיא, אני. בשלישי בחרו בשתינו, ואנחנו מאושרות, שלא הפרידו בינינו. באמצע הלילה באים הגרמנים, כמה מהם, עם כלבים, כולם לצאת. לעמוד למפקד, הם סופרים אותנו, הם עם שוט וכלבים, ואישה אומרת לאישה אחרת, הם לוקחים אותנו לגז. וזה עובר הלחש הזה, לא האמנתי, אבל זה האמת. אחרי שספרו אותנו כמה פעמים ללכת, אנחנו ידענו את המקום, ראינו את זה. להיכנס פנימה, להתפשט, סגרו, עומדים ערומות, אמרתי, החזקתי את חילה ביד, ועכשיו מתקן לא יוצאים יותר. אמרתי לעצמי, אולי פתאום תיגמר המלחמה, והם ייעלמו פתאום, כמו שהם באו פתאום לוורשה, ושאחר כך עוד שעה ועוד שעה, וכלום לא קורה. אז התחלתי לחשוב, מה זה מוות? מה זה פיזי? איך זה יקרה שאני פה עומדת חיה ונושמת ומחזיקה את חילה ביד, שאני פתאום לא אהיה יותר? איך זה יקרה? רציתי לתאר לעצמי פיזית
איך זה יקרה? באמצע הלילה, לקראת לפנות בוקר, הוציאו אותנו בחזרה. עמדו להתלבש. הוציאו החוצה. ספרו. נשים שעמדו קדימה יותר, שמעו מגברים שזורקים את הגז פנימה, שעובדים בזה, שהם סיפרו שלא היה גז מספיק. ובגלל זה הוציאו אותנו בחזרה. ולקחו אותנו לרכבת. נתנו חצי לחם, חצי כיכר לחם לכל אחד. אנחנו גמרנו את זה בהליכה לפני שעוד עלינו לקרון רכבת. שוב לא ידענו לאן. אמרו לנו לשבת. בחיים לא ידעתי שזה יכול להיות עינוי כזה לשבת. אנחנו צריכים לשבת ככה, אחת בין הרגליים של השנייה. ככה, ככה, שורות כאלה. דלת פתוחה, בדלת יושבים שני גרמנים, לא אס-אס, ורמאכט, הטובים יותר, החיילים, מבוגרים יותר, כאלה שפה באו ללכת לחזית. והם יושבים בדלת פתוחה, שיש לנו אוויר מספיק, והנסיעה הזאת היא 30 וכמה שעות, ואסור לשנות את הפוזה הזאת. כל הגוף נרדם, כל הגוף סיכות, ואסור לזוז, ככה. וזה אוגוסט, זה חום, זה לא מים, לא פיפי. את החצי לחם חונק בגרון שלא לשתות. ואנחנו לא יודעים לאן, אבל זה פה זה גהנום. על אושוויץ ידעתי כבר בגטו ורשה, שזה המקום הכי גרוע ונורא עלי אדמות. טוב, אנחנו פה, מקום גדול, הכל בנוי מלבנים, כמו לנצח, וענק, וכל כך הרבה את השומרים, מגדלי פיקוח האלה, עם ערובים מקוונים בנו, גם במיידנק היה עם ערובים מקוונים בנו, ופה גם. הרבה, אבל בהרבה, ויש הרבה אנשים, נשים רק, וזה דמויות, שאתה לא יודע אם זה גברים, אם זה נשים, אם זה זקנים, אם זה ילדים, בוץ גדול, הכל צבע בוץ, גם הצריפים האלה בנויים בצבע בוץ, וגם האנשים האלה, לגמרי, זה צבע אחד, מסה אחת, כפכפי עץ, או סוליות עץ בנעליים, או כפכפי עץ כמו סירות כאלה, זה נורא ללכת עם זה. אמרתי לעצמי, פה זה כמו לנצח, מכאן אני כבר לא אצא אף פעם. אבל עוד מצאתי חתיכת תקווה. פתאום אמרו שאנחנו לא באושוויץ, אנחנו בבירקנאו, בבז'ז'ינקה, בז'ז'ידזה. בז'ז'ינקה זה בירקנאו. בז'ז'ינקה זה עץ יפה, עלים כאיזה ירוק. אז אני לא באושוויץ, אני לא במקום הכי נורא. הבירקנאו זה היה יותר מאוחר, בנו את זה, ושם זה היה הכי נורא. מביאים אותנו לבלוק 14, שבועיים שם. כל בוקר וערב מפקד, ובמשך כל היום לוקחים אותנו למראה, אנדיוויזה. וכבר מההתחלה, הבגדים הטובים שקיבלתי וכולם, מלא קינים, פשוט אוכלים אותם. גם המזרונים, איפה וקודם כל לצריף, ולשכב על הצריפים, על הדרגשים. אז זה 3 קומות, יש למטה, ישר עם הרצפה, שזה כמו קבר, וכולם ישנים עם הראשים קדימה, שאפשר יהיה לנשום. ואחר כך קומה ראשונה, מין תא כזה, ועליהם עוד קומה. יש מקום, יש 2 מזרונים ברוחב. אני עולה על הראשים של אלה על הרצפה, ותופסת בידיים את הדרגש, והם מושכים לי בידיים אלה ששוכפות שם, עם הראשים קדימה,
כי שם אין מקום, אז הן נושכות שלא נעלה, אז אני מזיזה את הידיים יותר גבוה לשלישי, ועומדת על הראשים של השני, מבינה? ושם גם נושכים, כי אין מקום. כשאת נכנסת לצריף באושוויץ, חול קטן, חדר של האחראית על הבלוק, וחדר של המזכירה שלה, ושם הם מחלקים את הלחם, אז שם חותכים את המנות. בוקר מתחיל באושוויץ בזה. קודם כל, aufstehen, לקום למפקד, לצאת, ולקום להביא קפה. קמתי. נתנו ספלים, אבל את הספלים צריך היה להחזיר להם. ונתנו קערה אדומה כזאת מפח. זה היה צריך לשמור. וגם שכחתי להגיד שנתנו לנו מפחות ראש. שרציתי להשאיר פצפונת מהלחם, אז עשיתי בויטל. מטפחת אף, מטפחת ראש, אז אתה סוגר 3 ככה, וזה יש לך תיק. וכל יום נהיים רזים יותר, וכל מיני מחלות מקבלים. ואתה מתייבש, בבוקר אתה קופא מקור, מאדמה הרטובה. בשמש אחר כך, ב-12, איזו אדמה מתפוצצת מחום. והמפקד זה היה גם בשביל סלקציה, ובשביל כל מיני צרות, אז קראו למפקד. באוגוסט, חום, ומגפת של שלשולים, דזנטריה, עם דם. וזה שלא נתנו להיכנס לשירותים, רק 15,000 וכמה מאות. אז על יד הדלת הרגו אחד את השנייה, דרכו אחד על השנייה, כי כולם רצו להיות בין ה-15, ואי אפשר, יש 1,015. מי שעשה בספל, זה היה עונש מוות על זה, והיו כאלה שעשו. חלה קיבלה את השלשול הזה, והיא התחילה לקבל גם כן חום בצהריים כזה, התחילה חום. נשים אמרו שיש לה שחפת, שאני לא אהיה על ידה כי אני יכולה להידבק. אבל אני לא עזבתי את חלה לדקה, אנחנו ישנו ביחד והכל. בהתחלה שמו אותנו לעבוד במכבסה, שזה טוב, כי זה היה מתחת גג. ואחר כך העבירו מהמכבסה למתפרה, שזה היה ממש בעבודה טובה. אבל עוד לפני זה קצת, היה שככה עמדנו במפקד וחיכינו שיגידו להתפזר, ואמרו כל היהודיות נשארות. אז חלה עוד הייתה חיה, רזה כמו שלט כבר. הביאו אותנו ליד המקלחת, מגרש גדול, אמרו להתפשט ולעמוד אחת אחרי השנייה, לכל אורך ככה. עד שמגיעים איפה שיושב מנגלה, הוא יכול להגיד ימינה או שמאלה. ימינה זה בסדר, את יכולה ללכת למקלחת, להתלבש. שמאלה זה לגס. ומרים את היד ואתה שמאלה ואותי ימינה. ברגע זה לא פחדתי יותר מכלום. אמרתי לעצמי שאני אמות עכשיו ואני לא אחזור בלעדיה. זה מה שאמרתי. תפסתי אותה בכל הכוח, וככה אני מחזיקה אותה, גם ערומה לגמרי כלי. ולא זזה מהמקום, ואני מחזיקה אותה. והם נושכים, רוצים להוציא אותה, אני לא נותנת. רק שמעת שהיא אומרת, תראי, עוד יהיה פעם עולם, ויספרו עלינו, יכתבו ספרים, סרטים. אמרתי לעצמי, עולם זה אש מאנשים, אנחנו בתוך הבוץ על הברכיים, ידיים למעלה, והגשם שוטף לנו את המעיים מהבטן כבר. בסלקציה הזאת, ברגע שהוא אמר לה שמאלה ולי ימינה, אמרתי לעצמי לא. אני פתאום הרגשתי את כל כוח החיים שלי. כשאני חזקה, אני יכולה להרים עכשיו ברזל. ואמרתי, זה לא הגשם שאי אפשר להגיד שיפסיק. זה אנשים. ואנשים יכולים להגיד אחרת גם. הוא יכול היה להגיד שמאלה, והוא יכול גם להגיד ימינה.
אז למה שהוא לא יגיד? אם זה אפשרי, עם גשם זה בלתי אפשרי. אבל עם אנשים זה אפשרי. מקדימה עומד המפקד שלהם, שזה היה סגן מפקד אושוויץ, מחנה אושוויץ. חסלר קראו לו. ואני לא נותנת את הגיסה שלי, הם מסתכלים. וטאובה, העוזר של מנגלה, שואל אותי, מי היא בשבילך שאת כל כך נלחמת? אומרת, זה בגרמנית, אני הבנתי, אני עניתי לו ביידיש. אני אמרתי, das ist meine Schwester, meine Mama, meine Schwägerin, ich kenne ich leben und ihr. הבנת? אז הוא אומר, dann gehst du mit. אז את הולכת איתה. את מצטרפת. וכבר רושמים את המספר שלה, כבר רשמו למוות. ורושמים את המספר שלי. ואני לא זזה ואני לא נותנת אותה, והוא רואה את זה, חסלר, המפקד, הוא יותר גדול ממנגלה. ופתאום הוא עושה לי עם היד, שאני אבוא אליו. הוא רוצה לדבר איתי. ואני עוזבת את חילה, כבר לוקחים אותה לקבוצה הזאת של המוות, ואני רצה אליו. ואני את כל הדרך צועקת את meine Mama, meine Schwester, ועד שאני מגיעה ממש פנים מול פנים אליו, תשתקי, שוויגן. אם לא, את הולכת לשם, מראה לי את האש, אם אני לא אשתוק, אז אני הולכת שם. ואם אני אשתוק, הוא ישחרר אותי עם השוויגרין שלי. אני פתאום לא האמנתי, מה, אני כל כך חשובה? זה תלוי ממני? שרק אם אני אשתוק, ואם אני לא אשתוק, ואם אני כן אשתוק? ואמרתי ככה, כאילו, באמת? ככה יצא לי, ואני לא יכולתי להאמין. ואז הם כולם פרצו בצחוק. ככה. והוא קרא לזאת שהחזיקה את הרשימה ואמר למחוק את שני המספרים שלנו. אני חזרתי עם חילה. מגיע סתיו, שנת 44, שמתחילים לבוא היהודים מהונגריה, המון. ועבודה ולמיין הבגדים שלהם, זה נקרא קנדה. זה המקום הכי טוב לעבוד בו. כי שם בתוך הבגדים שהורידו מהם והחבילות, היה להם אוכל שם, הם לקחו כל מיני דברים אוכל, ואת יכולת לאכול ככה. חשבתי שאין עולם יותר, ושהביאו לכאן את כולם, הפשיטו את כולם, חנקו אותם, שרפו. אנחנו ממיינים את הבגדים, מביאים אותם לחיטוי, עושים חבילות, ומביאים את החבילות הזה לרכבת לגרמניה. ואחר כך גם ירגו אותנו, ישרפו גם אותנו, ואין יותר כלום, אין יותר עולם. כבר הפסיקו את המשלוחים, הם כבר גמרו את היהודים מהונגריה, והם כבר גמרו את העבודה בקנדה, כי כבר לא הגיע, משלוחים בכלל לא הגיעו. הרוסים כבר היו קרובים מאוד, אין יותר קרמטוריום, אין יותר את הגז, אין סלקציות. כבר עובדים על לטשטש עקיבות. 1 לינואר 1945, אני כבר בת 15 כמעט. בריאה, נראית טוב, בקנדה היה מה לאכול. והייתה לי חברה גדולה ממני, חברה של מרק, הייתה מבית ספר עוד. והכרתי אותה מקטנות. הצריף שלה היה על יד הגדר, קרוב, ורציתי לספר לה את זה, שעכשיו אני מסודרת יותר. ואני קוראת לה וקוראת לה, עד שאני מרגישה חום ביד פה, ואז שמעתי את העירייה. ואמרתי, וואו, הוא הרג אותי. אחרי הגטו, אחרי מיידנק, אחרי כל זה עכשיו אני אמות. לא,
אני אחזיק את החיים שלי בציפורניים ובשיניים, הם לא יברחו ממני. אמרו, יש לך מזל גדול. הכדור נכנס פה ויצא מפה. אבל אני כבר לא יכולה להניע את היד. עכשיו אין סלקציות, אין כלום. מי שחולה מאוד, בא רופא גרמני, עירייה, וזהו. והייתי שם איזה 3 שבועות. פה גם יש לי אהבה ראשונה. החובש, אברהם. והוא לימד אותי כתובת. איפה אנחנו ניפגש? באיזו עיירה בפולין. אני זוכרת את הכתובת עד היום. הוא עזר לי כל כך, הוא הביא לי אוכל טוב. בכלל, פתאום הייתי נחוצה למישהו בעולם הזה. פתאום היה מישהו שכל כך אכפת לו עליי וכל כך מסתכל עליי. ובינתיים אני סיפרתי לאברהם הכל, הוא סיפר לי הכל, והכל, היינו כל כך באמת. כשזה ייגמר, אני באה אליו, יש לי כתובת. 18 לינואר, אברהם בא להיפרד ממני. מה קרה? מוציאים אותנו במשלוחים. ואני מוכרח ללכת למשלוח שלי. אני לא מאמין שאנחנו עוד ניפגש פעם. והוא נעלם. אני הצטרפתי לטור שצריך לצאת, וזו פעם הראשונה שראיתי אש, לא מאנשים באושוויץ, אלא מזה שהם רוצים לאספות את העקבות של הרצח שלהם. יצאנו, היה חפור, היה רוח, וללכת. לקראת הסוף של 5 ימים האלה, העלו אותנו על רכבת. זה הרכבת הזאת לרבנסבריק, שבועיים ברבנסבריק. לא היה מקום בשבילנו. איזשהו מקום ששם היו זונות ורוצחות גרמניות. והם שלקחו את האוכל שלנו, הם שעינו אותנו שם, ואני עם היד, פברואר כבר 45, היה מרזב. הייתי יוצאת מהחלון והולכת מתחת למרזב, ושהשלג נמס המים האלה, הייתי מתרחצת מזה, מהקינים, פה מהמוגלה הזאת, ולובשת את הבגדים עם הקינים בחזרה. אבל פה כבר הייתי עם צלינה, עם החברה הזאת. לא הייתי לבד. ואחרי שבועיים לקחו אותנו שוב למקום אחר. העבירו אותנו לרכבת מסע אמיתית. איך אומרים? רכבת. קרונות של בני אדם. חלונות. ראיתי פעם לראשונה גרמניה. זה כבר לא היה מקום של באו, המוות בא משם. זה היו ערים, בתים יפים, ירק, כל מיני פרחים בדרך, כל מיני תחנות, שלטים, שהאויב מתקרב, אל תדבר שהאויב מקשיב. האויב זה הרוסים, שהם מגיעים ואנחנו, הלוואי, משהו יותר מהר. אני ישבתי על יד החלון ורק אמרתי לעצמי, אם אני אחיה, אני רוצה להיכנס לבתים האלה. ופה יש נשים שלהם, ילדים שלהם, ולספר להם מה הגברים שלהם עשו לנו. זה היה עוד מחנה. זה היה מחנה קרוב לברלין, כבר, זה קרוב לזה נוישטאט גלייבה. זה כבר היה פברואר, אפריל. 10 ימים לא נתנו לנו שום אוכל. הלכתי להתקוטט עם אלוהים. אמרתי לו, אם לי יהיה אי פעם אוכל, אני לא אעצום לך אף פעם. ואחרי 10 ימים הם התחילו לחרק איזה מרק, כזה דליל, משהו מימי. אז אני זוכרת שכבר בצריף הזה, הם כבר מחלקים שם, אוי, זה כבר מריח יותר אלינו. זה כבר. ואחר כך זה עוד היה גם 10 של לחם. 1945 הייתה אזעקה, הגיעו אווירונים, והם זרקו
פתקאות, שהם כולם הגרמנים צריכים להסתלק משם. אם לא, הם ישרו את המקום הזה עם האדמה, יפציצו. אז כבר ידענו, עוד 3 ימים, או יהרגו אותנו יחד עם הגרמנים, או שיהיה חופש. הגיע 2 למאי, הם כמו כלום, מוציאים אותנו למפקד. היה גרמני שם שכל בוקר הם סגרו אותנו במפתח, בחושך מצרים, והיה סוגר אותנו, מכניס אותנו בצעקות בקללות, ופותח בקללות. איך שהוא פתח לנו למפקד, בקללות, במכות. הפעם הוא אומר, ביטה שגן זיכראוס. הוא כבר אמר, תצאו בבקשה. אבל מפקד עוד יש. ואז הוא מכניס אותנו, אחרי כמה זמן, הוא מכניס אותנו בחזרה, ואנחנו על יד החלון. רואים מה קורה עכשיו. ואנחנו רואים, מי שהיה לו מקום, אז היא מספרת לאחרות. ורואים שהססמנים, הססמניות, מתלבשות באזרחי, מורידים את המדים, הם כבר לא במדים, והם עולים על משאיות, ועוד מדבר, והוא אומר שהאויב מגיע, ולדאבונו הוא לא יכול לקחת אותנו איתם. חלה, ושבמטבח ובמחסן על יד המטבח יש הרבה לחם ואוכל שלא נתקוטט. ואז כבר פרצו את החלון ומתנפלים על המטבח. הם נותנים צרור, הורגים שם 12-13 נשים. הרוסים באו, אנחנו נכנסנו לישון בצריפים של הטייסים, נקיים, מיטות נקיות, חדר, 2 מיטות בחדר, ובבוקר אנחנו קמים כמו כולם, אבל הם פיצצו נשק, הרבה פיצצו וזה, כל הזמן חשבתי שהם חוזרים. פתאום ניגש אלינו קצין צעיר רוסי, הוא נכנס איתנו, וכבר היה הכל. היו להם צנצנות, שימורים מצנצנות, את יודעת, כאלה סגור, כזה חרמטי. הכל היה להם, בגדים והכל נתנו, ובקשה. אז כבר הם התחילו לתת לנו טרמפים, כל אחד לארץ שלו, ואנחנו רוצים לוורשה לחזור. עד שהגענו למקום אחד שרצו שאנחנו ננקה שם, וזה היה אלוף יהודי, רוסי. והוא קיבל אותנו כמו ניסחות. הוא כבר דאג לנו למקום ברכבת. אי אפשר היה להשיג מקום. הרכבות היו מלאות או בפצועים גרמנים או ברוסים שחוזרים הביתה, גם פצועים. הוא דאג לנו ללחם ולעוד משהו ללחם, והכניס אותנו לרכבת על הרצפה. אבל נסענו לוורשה. היה שם איש אחד, פולני, שהוא גם חזר לוורשה. הוא אמר לנו, צד השני של הנחל ויסלה, שם יש ועד יהודי שעוזר לכאלה שחוזרים עכשיו ממחנות, מכאלה. אנחנו הולכים וצלינה, כל רגע היא מוצאת לה מישהו שדומה למישהי שכבר מזמן עלה עם העשן לשמיים. אוי, זה שעל האופניים שם דומה למרק. עוד אחד דומה לה. אני לא רציתי להסתכל אפילו, שכולם דומים לה. וזה באמת מרק. על אופניים. ואני צועקת, מרק. והוא עוצר, הוא ניגש, מחבק אותי, ואחר כך מזיז אותי ככה, איך קוראים לך? איך קראו לאמא שלך? הוא לא מאמין. מרק, זה אני, זה חלינה. הייתי כבר בת 15, שהוא הלך, שהפרדנו במרד גטו ורשה. אז הייתי עוד ילדה. חודש לפני חופש הגדול, והוא הלך, הכניס אותי לתיכון.
והייתה אנטישמיות. אני באה לבית ספר, ועל השולחן שלי שמו לי קטע ליהודי פולין, שאני אדע שהם יודעים. את מבינה? ואחר כך אני הולכת ברחוב, קיץ, בשרוולים קצרים. יכולה לעבור איזה שתי פולניות ולהגיד, תראו אותה. כל כך הרבה הרגו אותם וכל כך הרבה עוד חזרו. אני פחדתי, אני כתבתי שיר שהייתי רוצה שתמיד יהיה חורף, שתמיד ילכו עם שרוולים ארוכים. ואני מתחננת שיכניסו אותי לבית ספר של מבוגרים. והוא הולך עד לשר החינוך, ומספר כמה שהייתי באושוויץ, כמה זה, והוא מרשה שאני אעבור לבית ספר למבוגרים, ושם זה בית ספר היה. בסדר היה, אבל לא היו התפילות האלה. רק היו כל מיני דברים נגד הקומוניסטים, נגד הרוסים. נורא, השנאה אליהם. אבל אליי הם היו בסדר. והתחלתי ללמוד חזק. אבל היה לי רע בבית גם. הגיסה הזאת היא לא הייתה כמו הגיסה הראשונה. היא הייתה מקנאה על כל דבר קטן. והתחילו פוגרומים, קלצה. מרק שומע מרופאים, מעוד אנשים יהודים, שעוזבים בכל מיני דרכים את הארץ, לגרמניה, את פולין, לעזוב את פולין. הוא הביא אותי לקיבוץ רחוק מהבית שלו, וזה היה קיבוץ של ציונים כלליים. ופה מתחילים לספר לי על ההיסטוריה של היהודים, על הציונות, על שלבוא ויש לנו ארץ בכלל, והארץ. אני שמה, כולם אוהבים אותי, כולם... ואז זה רחוק, אני לא ממשיכה בבית ספר, בתיכון הזה, וזה רחוק נורא. ואז יש קיבוץ של שומר הצעיר, שהוא קרוב לבית ספר ולבית של מרק. ואני עוזבת את הציונים הכלליים והולכת לשומר הצעיר. ויש לי סנטימנטים גם לשומר הצעיר, חילק היה לפני המלחמה ובגטו בשומר הצעיר, אז זה בכלל. והם מספרים לי שצריך לתמוך לפועלים שבונים את הארץ, ואני הופכת שמאלנית. התחלתי לכתוב, היה עונג שבת כל יום שישי, וכתבו ביידיש, ואני התחלתי לכתוב, חבל שאין לי איזה פרופגנדה אני כתבתי על ארץ ישראל. למדתי במשך השנים הקשות האלה, שמילה טובה יכולה להציל בן אדם, שרגש טוב ממישהו אחר יכול לעזור הרבה לעבור ולהתקיים, ולתת כוח לעשות דברים חדשים. אני מאמינה שבכל דבר, בכל רוע גם, יש איזה משהו טוב גם, בכל אדם רעה, יש בו משהו אנושי גם, ולפעמים בהשפעה מסוימת, זה יכולים להשפיע על זה שזה יצא ממנו. אני ממש למדתי את זה, וגם להפך, גם לאדם הכי טוב אפשר ככה להעמיד אותו בכזה מצב שהוא יוציא את הרע ביותר מעצמו. זה יכול להיות. אבל החיים הם חזקים מכל, והם בלתי צפויים, הם דינמיים, יש להם דינמיקה מעצמה. אתה יכול לעשות תוכניות ותוכניות, וזה יוצא פתאום משהו, דבר שלא ציפית בכלל ולא חשבת, ואתה רק צריך להתמודד עם החדש. לא להתעכב במה שהיה טוב ומצוין או רע פעם, כרגע. לא למה, אלא מה לעשות עם זה, איך.
איך לצאת מזה, אם זה רע. אם זה טוב, אז איך לבנות מזה, לבנות מזה. ויש החלטות כאלה שזה לא יעזור, שהחיים מעמידים אותך פתאום במצב במקום כזה שאתה לא חשבת, ואתה לא למדת ולא קראת, ואתה צריך בשביל להתקדם, לחיות, להתקיים, אז אתה צריך למצוא, ויש בך כוחות כאלה שאתה לא יודע אפילו עליהם. הם מופיעים מתי שיש צורך בהם. הבטחתי לכתוב כשנסעתי, ולא כתבתי מזמן. עכשיו את כל כך חסרה לי, חבל שאת לא כאן. אחרי שהגעתי ליפו, תקוות נולדו מתוך ייאוש. מצאתי לי חדר וחצי על גג של בית נטוש. יש פה מיטה מתקפלת, אם נרצה שלושתנו לישון. את, אני והילד, מול חלום משקיף לים התיכון. ואולי מרחוק איזה אושר מתגלה,